לא, אני לא אגיד לו, אני מצפה שהוא ידע איך אני רוצה שהוא יתנהג. הציפייה הורסת לכם את הקשר. בכל קשר יש שתי סוגי ציפיות שכל אחד צריך לעבוד עליהם, כדי לוודא שלא יהיה אי הבנות ביניכם. הציפייה הראשונה זה שאת מצפה ממנו שהוא ידע מה את רוצה, אבל את לא אומרת לו את זה. איך את יכולה לצפות ממנו? איך הוא אמור לדעת? הבעייתיות הגדולה פה זה שאת גורמת לעצמך להתאכזב, והצד השני אפילו לא מודע לזה. לדוגמה, את מצפה ממנו שישלח לך במשך היום איזו הודעה שהוא מתגעגע עם לב, ואת חוזרת הביתה והוא לא שולח. את מתאכזבת והוא לא יודע אפילו שמה שקורה לך. הציפייה השנייה היא קריאת מחשבות. זה בעצם שאחד הצדדים מסיק מסקנות או חושב שהוא יודע מה השני מרגיש, גם אם לא נאמר כלום. לדוגמה, אישה אחת באה אליי לקליניקה ואמרה לי, בעלי כבר לא אוהב אותי. שאלתי אותה, איך את יודעת? מה הוא אמר לך? אז היא אמרה לי, הוא לא אמר לי כלום, אבל ככה אני מרגישה. אף פעם אל תניחו שאתם יודעים משהו על הצד השני, או שהוא ידע משהו שאתם רוצים. תמיד תדאגו לתקשר את הרצונות והצרכים שלכם לצד השני. כי רק הציפייה יכולה לעורר רגשות שליליים, שיכולים להיפטר על ידי תקשורת טובה. אז אל תחסכו במילים אחד עם השנייה. לעוד תכנים שיעזרו לכם לתקשר יותר טוב ולהפסיק לצפות ולהתאכזב, תעקבו אחריי באינסטגרם.